שלום לכולם, שמי פזית אסולין, אני צלמת, אני מתמחה בצילומי תדמית ואוכל. היום אני באה לתת לכם 5 טיפים לצילום בנייד. בימים שאני לא בעבודה ולא מצלמת, אז אחרי המכשיר הזה עושה את העבודה, הוא קטן, הוא נכנס לכיס, הוא שוקל כלום ביחס לציוד שאני מסתובבת איתו. ואני רוצה לתת לכם 5 טיפים לצילום בנייד, לא משנה באיזה נייד, זה עקרונות הכי בסיסיים שיש בצילום. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון ובעצם הכי חשוב הוא אור. תעשו לעצמכם סלפי פעם ב-9 בבוקר ופעם ב-9 בערב, באותו מקום, על אותו רקע. מה יצא יותר טוב? בוודאי שזה של הבוקר. למה? כי יש יותר אור, יש יותר רוח על הפנים. לעומת זאת בערב, גם אם אתם מול פלאשים, האור הוא קשה יותר ואתם תצאו בהתאם. אז תמיד בוקר. או פנס או תאורה. ועוד בתאורה צריך לחשוב על הכיוון שלה, אם פנס ומנורה היא לפניכם, אתם תצאו יותר שטוחים. לעומת זאת, אם האור יבוא מהצד, נניח בוקר בסלון ויש איזה וילון לבן בעיר, שקוף או בלי וילון, תנו לאור לבוא מהצד, יתקבלו צללים יפים באזור של הצוואר, באזור של הפנים, יהיו קצת משחקים של אור וצל ותצאו בצורה יותר טובה. הדבר השני הוא הרקע. אני רואה אנשים שעושים סלפי ומאחורי מקל של מטאטה ופח של זבל וכביסה זרוקה ולכלוך ובלגן. אז כן, אם אתם רוצים להראות בצורה אותנטית בדיוק איפה אתם נמצאים ומה המצב שלכם, זו הדרך. אבל אם חיפשתם לעשות צילום טוב לעצמכם, אז יש כמה דרכים. אחד, לסדר את הבלגן. השני, לבודד, לקחת רקע, קיר לבן לדוגמה, או רקע, ולהצטלם עליו. ואז המרכז של התמונה הוא אתם, הוא לא הרקע והוא לא הבלגן. עכשיו, אם אתם נניח מטיילים בתל אביב או בלונדון או במיאמי על איזה קיר גרפיטי מהמם ואתם רוצים לסיפור הסביבה שלכם, אתם נמצאים בתוך אותו טיול, אז פה אתם מתרחקים יותר ומבקשים מחבר או חברה שיצלמו ויש יותר מרחק, פריים יותר רחב, יאפשר לראות איפה אתם נמצאים בדיוק. אז תחשבו אם הסיפור הוא המקום שאתם נמצאים באיזשהו מקום, או הסיפור הוא פשוט אתם, ואז רקע לבן ושקט והמרכז הוא אתם. לפי מה אתם רוצים לצלם ועם איזה רקע ומה הסיפור שלכם באותו יום, ככה תצלם. הדבר השלישי שהוא חובה זה הניקיון של העדשות. הטלפון הזה אצלי הוא בחדר, אני מתאמנת איתו בחדר כושר, יש לי מתקן שמצמיד אותו ליד ויש לו אוזניות ואני אוהבת את הבסים דופקים ואני מתאמנת ככה בצורה הטובה ביותר עם מוזיקה בפול ווליום, אבל אני מזיעה גם באימון וזה איכשהו גם מגיע לטלפון. אני אישה ויש לי תיק והוא זרוק בתיק עם עוד 300 דברים אחרים. אצל גברים זה נכנס לכיס ביחד עם המפתחות, ביחד עם האוזניות, ביחד עם הרמות, אנשים באים עם הרמות בתוך הכיסים שלהם. אז תוציאו שנייה את הטלפון, והנה פה בכיס יש או מטלית פשוטה, שאיתה פשוט אפשר לנקות את העדשות ורק אז לצלם, או יש מגבונים כאלה, במקרה הזה זה של צייס, יש של כל פירמה אחרת, מגבונים שמותאמים לעדשות, מנקים איתם את העדשות, את העדשות של המשקפיים, או של המשקפי שמש, באותה דרך על אותו מגבון, ואתם כבר מקבלים צילום יותר טוב ויותר נקי, מהפעולה הפשוטה של ניקוי העדשה. אז אחרי שהעדשה שלנו נקייה, אנחנו חושבים על היציבה שלנו. נניח שאנחנו מצלמים בחוץ ויש עכשיו קצת רוח. יש תזוזות קטנות של המצלמה שיוציאו אותנו לא מפוקסים. או נניח שרצנו וראינו זה משהו נורא יפה ואנחנו רוצים, תעצרו שנייה, תנשמו, ככה אתם מתייצבים. תעמדו בפיסוק קל, לא על רגל אחת, לא על שתיים, לא על הצד, לא על הקצה. תעמדו שנייה יציב. קחו מרפקים, תצמידו אותם למותניים, ככה זה נותן לכם להחזיק את הטלפון בצורה ישרה ובצורה טובה ויציבה. נשמתם, צלמו. אז זה מבחינת יציבה. הדבר האחרון שנשאר, הטיפ הכי חשוב האחרון בבייסיק שלנו, הוא פוקוס. לא לצלם בלי שעצרתם על המסך, פיקסתם על משהו ואז צילמתם. אם אני מצלמת אנשים, הפוקוס שלי יהיה בעיניים. אני רוצה לראות את האור בעיניים, את הצחוק בעיניים, את הברק בעיניים, את הכל בעיניים. משתקף שם הכל. אם אתם מצלמים פרח או מנה במסעדה, אז תמצאו את החלק הכי אטרקטיבי, תעמדו, תפקסו, תצלמו. מקווה שעזרתי. שיהיה לכם אחלה יום.